מה קורה גובלינים? וטוב שחזרתם לערוץ שלנו, גובלין גיק. כאן עומר, והיום אנחנו בחמש גיבורי על במרוול שלא נראים בכלל כמו קומיקסים. למרוול יש שיקום קולנועי פשוט מטורף. כל סרט שיוצא פשוט טוב יותר מהאחד הקודם. אבל אי אפשר לשכוח שכל זה הגיע מהקומיקסים. ובגלל זה היום אתן לכם חמש גיבורי על במרוול שלא נראים בכלל כמו בקומיקס. אז בואו נתחיל. הדמות הראשונה, ניק פיורי. ניק פיורי הוא מפקד ארגון שילד. בסרטים של מרוול, ניק הוא כאור ובלי עין, כלומר יש לו רתיעה. בקומיקסים זה הפוך לגמרי. קומיקס, צבע העור של ניק הוא לבן ויש לו שתי עיניים, מה שאומר שמרוול החליטה שבסרטים הם רוצים שניק יראה ככה ולא ככה. אם הייתם שואלים אותי, אני הייתי מעדיף שניק פיורי יישאר כמו שבסרטים, כלומר עם רתיעה ועם צבע העור כהה. דרך אגב, עשיתי תיאוריה שנקראת מה קרה לעין של ניק פיורי, אז אתם מוזמנים לצפות, אשאיר לינק בתיאור הסרטון למטה. הדמות השנייה, נבולה. נבולה בסרטים של מרוול היא מין רובוט כחולה כזאת, מה שבקומיקס לא. בקומיקס היא יצורה מגזע כלשהו ויש לה שיער ארוך, מה שאומר שמרוול החליטה לשנות את נבולה מהקומיקסים לסרטים. אבל אם הייתם שואלים אותי, אני הייתי דווקא מעדיף את נבולה מהקומיקסים. הדמות השלישית, וולברין. בסרטים של האקסמן, לוגן, כלומר וולברין, בלי שום חליפה, הוא נלחם חשוף, כלומר רק עם התפרים שלו. בקומיקס ללוגן יש חליפה ממש מגניבה, יש לו חליפה צהובה כזאת והיא באמת יותר טובה ממה שהיה לו עכשיו בסרטים של האקסמן. אז אם הייתם שואלים אותי, אני הייתי ממש שמח אם יהיה לולברין סרט בעתיד הרחוק ומרוול יחליטו להלביש אותו בחליפה האיקונית. הדמות הרביעית, דראק. דראק באמת אחד הדמויות האהובות עליי משום על הגלקסיה. בסרטים של מרוול דראקס הוא אפור, ובקומקסים דראק הוא ירוק חלחל. אין לי מושג למה מרוול סטודיו החליטו ללכת על צבע אחר, אבל אין ספק שעדיף לדראקס את הצבע האפור שיש לו בסרטים. הדמות החמישית, אוקיי. אז כן, למי שקורא קומקסים של אוקיי או רואה את סדרות הטלוויזיה המצוירות שאוקיי מופיע בהם, יכול להבחין של אוקיי יש סוג של חליפה סגולה כזאת, וגם שם הגיבור שלו זה הנט. השם הזה מאוד נפוץ בקומיקסים של אוקיי, אך בסרטים השם הזה הופיע רק פעם אחת בנוקים אחד. Where's Agent Barton? The Hawk. Up in his nest as usual. עוד דבר, זה שהחליפה הסגולה בהחלט מאפיינת אותו, ואם להגיד את האמת, אני די אוהב אותה, כי החליפה הזאת הרבה יותר מגניבה בסתם בגד שחור שאוקיי לובש בסרטים. נו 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 נו. אז בסדר גובלינים, אני הייתי עומר וזה הסרטון שלי להיום. תכתבו לי בתגובות למטה אם אתם רוצים שאני אעשה לכם סרטון כזה רק על DC. אז אם אהבתם תעשו לייק, ואם מה שאהבתם תעשו סאב. אם אתם רוצים להתעדכן על כל זוכנה שעולה בערוץ, פשוט לחיצו על הפעמון. ועד אז, ביי ביי.